זה יחזור ובוא ילך מאחור, ראו, חבר. הוא קורא לה, לאה. לאה. אבל אז יש לו בחוץ בכלל, תסתכל. יש לו משהו? היא מסתובבת, יש לו שפיץ. לא רוצה, עזוב אותי. אתה מפספס אבויה. היא באה לקום, שבי. וואלה, יש לו שפיץ. בואי נתחיל לבצעים, בוא. היא לא אוהבת שיוצאים לבצע. וואלה, אני מעלה את זה לפייסבוק. תזכור אם לא, אני מעלה את זה לפייסבוק. הוא לא פוגע, זה בחוץ. הלו, זה בפנים עכשיו. כן, יש לו שחר גדול בפנים, אתה לא רואה? הנה. הנה. אתה רואה? איך. לא גם ביצי. לא, זה בחוץ, מה? זה בפנים. בחוץ, לא בצד. זה קצת, אבל זה אחד בפנים נראה לי. תראה, לאיפה אתה מוציא, זה בפנים. היא תוקע את הרגל בכלל. עזוב אותי, נו, שבי. הנה, זה נראה לי מוגרם עכשיו. תראו. בואי. ברח.